בשנת סין עם 650 שחיינים. ובסוף נתתי להם פיניש. מה שקרה בסוף זה שאני קצת הובלתי, ואז בריצה אני פתחתי את הפער וניצחתי. אפשר לצבור המון ניסיון, וזה תורם המון לתחרויות הגדולות, שאתה מגיע ויש לך כבר ניסיון. אתה מתרגל את המהלכים שאתה מתכנן לעשות בתחרויות הגדולות פה בליגה. Thank you.